בכלל הקונספט הוא היה להרשים אותה. ככה התחלנו בכלל. הייתי בונה כל הזמן דברים ומנסה להרשים אותה. עד שהצליח לי. אז נראה לי כזה סוג של סגירת מעגל להציע ניסויים בדרך שתרשים אותה, שקשורה בליצור דברים. צפי בא עם איזשהו רעיון כללי של פאטרן שחוזר על עצמו, שעשוי מאותיות שכתוב בהם והרסתיך לי לעולם. זה היה לי ברור שאני אעשה לטבעת מיוחדת, כאילו, ותלת ממד, וחיפשתי את הקונספט המיוחד, כאילו, שתיתן משמעות לטבעת. בנינו מודל במחשב, עשינו כמה טכנולוגיות שונות של הדפסות תלת ממד, זה היה מאוד מאתגר, ניסינו בכוונה לאתגר את הטכנולוגיה הזאת של הדפסת תלת מימד, עושים תבנית על בסיס השעבה שיוצאת בהדפסה, יוצקים על זה זהב לבן, ובעצם נשארת הטבעת. על הטבעת כתוב, והרסתיך לי לעולם, שזה מצד אחד טקסט, מצד שני מייצר איזשהו פאטרן, איזשהו דפוס. יש שם גם אלמנט של אינסופיות ומוביוס שהוספנו לכל זה, קצת מדהים. אז זה הולך ככה, יש פה מצלמה שמכוונת לשם, שם יש מסוק קוואד קופטר, שהוא רחפן, ועליו יש מוט של לדים. אנחנו מוכנים. הלדים מקבלים פיקוד מהמחשב ומהירים בפס איזשהו כיתוב, אי אפשר לראות את הכיתוב הזה בעין, אבל אז כשהמצלמה נמצאת על חשיפה ארוכה, אז הם רואים אחרי זה את הכיתוב הזה על הצג של המחשב ועל המסך מקרן שם. האמירויות נורא משתנות. נורא משתנות, כן. אני אומר, בוא נעשה את זה בעבר של 10 שניות. מה מבצע צבאי? חבל על הזמן. לא מבין לך. אתה יודע שזה רציני שיש קבוצה בוואטסאפ. 21 איש. אז איך נקרא קבוצה? האמת היא, הצעת הניסויים בטניה. היא אפילו לא תתלבט, היא ישר תגיד כן. יש את הרגשות, תגיד לי? יש, יש. מה? אני יודע לך לא מתרגש, אבל מתרגשים. מה יהיה בסוף, אבל? בסוף יהיה וויליום הרמי על המקרן. בסוף יהיה מאושר, הילד. It's a beautiful night, we're looking for something dumb to do. Hey baby, קוד נכתב בשבילך. וואו.